יש לנו כמה דרכים להציג אובייקטים ב-3D Viewport. לכל אחד מהם יש יתרונות ייחודיים בתהליך העבודה שלנו. נוכל למצוא אותם בפינה הימינית העליונה. ה-Wireframe הוא התצוגה הכי בסיסית של קווי המתאר של האובייקטים. ה-Solid היא תצוגה כלילה שמראה את פני השטח של האובייקטים והצללה פשוטה שמדגישה את הנפח שלהם. בראש ובראשונה היא דואגת לממשק ברור ורספונסיבי. ה-Material Preview כבר מראה לנו ממש את החומרים בסצנה עם פריסט תאורת עולם בסיסית. ה-Render Preview משקף את התוצר הסופי. איך ייראו הדברים לבסוף עם התאורה, תאורת העולם והחומרים שיצרנו. דרך מהירה להגיע לאלו היא לחיצה על המקש Z. הוא יפתח לנו ממשק פאי מניו שייתן לנו לעבור בין המצבים בקלות ובמהירות. לכל אחד ממצבי התצוגה יש כמה אופציות שכדאי להכיר. ב-Solid View נוכל לבחור בין מצבי הצללה שונים שיעזרו לנו לבחון את פני השטח של האובייקטים. ב-Material Preview נוכל למצוא פריסטים של תאורות עולם שיעזרו לנו לבחון את החומרים בסצנה שלנו. ליד ארבעת מצבי התצוגה נמצא כפתור ה-X-Ray. הוא עוזר לראות דרך שטח הפנים. הוא דולק כברירת מחדל ב-Wireframe, אך ניתן להדליק אותו גם ב-Solid View, והוא נכס בבחירה של מה שמסתתר מאחורי דבר אחר. עכשיו אני יכול לבחור אובייקט, גם אם הוא מסתתר מאחורי אובייקט אחר. ה-Overlay מסתיר או מראה את כל הממשק ב-3D Viewport, ומשאיר אותנו עם תצוגה נקייה כמו ברנדר הסופי. ניתן גם להסתיר או להראות חלקים ספציפיים בממשק, למשל הגריד של הרצפה, צירים או דברים אחרים. זהו, אתם יודעים כל מה שחשוב על ה-Viewport Shading. נתראה בסרטון הבא.